חברים יקרים, מה שמתרחש לנו מול האף יום יום, זה לא מטורף, זה למעלה ממטורף. חייל שהולך להרוג מחבל, כל המדינה יוצאת עליו. בוגי יעלון יוצא עליו, כולם משחקים לי אותה יפי נפש. מה קורה כאן? תגידו לי, מה קורה פה מאחורי הקלעים האלה? אנשים נרצחים פה יום ולילה ומגינים לאיזה מחבל מתואב, תינופת. איך זה יכול להיות? כל המרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים, וזו נקודה בסיסית מאוד. אתה הופך את עצמך לכיוון אחר. אבל תראה, תסתכלו, זה מבהיל. כל אלה של ארגון בצלם, הם שונאים יהודים. זה פשוט. הם שונאים את העם שלהם, הם שונאים את עצמם. הם מסגירים אותנו ליד האומות, הם מראים חיילים שלנו, ואני לא מבין איזה מדינה זאת, שנותנת לזלזל בחיילים שלה, אבל שאומרים, חיילים שלנו, מה אתה בלבל את המוח יום ולילה, חיילים שלנו, חיילים שלנו. אתה שומר על החיילים שלך? אתה נותן להם כבוד? זה ביזיון, ככה כזה עושים לחייל. שמוכר את חייו למען המדינה, הוא יכול הרי למות. מדינה שהולכת משחררת מחבלים, אני שואל אתכם שאלה ששאלתי אותה מיליון פעם, מדינה שמשחררת מחבלים, כמה חיילים נהרגים בתרגיל כדי לתפוס מחבל לפעמים? ופתאום משחררים אותו, תגידו לי, זה לא בעיטה בראש של החייל הוא שנפטר? סיכנת אותי כדי לתפוס אותו ואתה משחרר אותו? כמה אתה מנובל? כמה? אמא שלו הקריבה אותו כדי לתפוס את המחבל הזה ואתה משחרר אותו? איך אתה עושה את זה? מי הרשה לך לעשות את זה? למה? כשמדברים על גירוש של מחבלים? שמאלנים עומדים על הרגליים האחוריות. לגחש מחבל? אז איך יהיה לנו מחבלים? מה, נביא מחבלים ביבוא אישי? גמרו לנו מחבלים, מתגרש אותם, אז מה נעשה? אוי ואבוי, מה אני אגיד לכם? אני אומר לכם, מי שהלב שלו לא קרוע, אני חושב שלא זורם לו דם בלב, זורם לו בפנים עמבה, לא דם. מי שלא קרוע לו הלב ממה שקורה, אני לא יודע מה זורם לו בתוך הבטן שלו. אבל תדעו לכם, רבותיי, בפרשה הזאת, שמשה רבנו מדבר עם אהרון על הבוש הזה, על הבושה, על חטא שאדם חוטב ומתבייש בו, שהבושה היא מעלה. רבותיי, בפרשת שבוע הזאת יש לנו את פרשת מאכלות אסורות. ותדעו לכם, רבותיי, שאדם שמכניס לפה שלו מאכלות אסורות, ולא תתמיהו בכל אלה, ונתמתם בם, אל תביכי ונתמתם אלה ונתמתם, אדם נהיה מטומטם. יש הרבה אנשים חושבים שמטומטם זה כללה. חברים, מטומטם זה לא כללה. מטומטם פירושו, האדם נאטם. הוא נהיה סתום. הלב שלו נאטם. זה המילה מטומטם, הרבה מבינים לא מבינים מה זה. מטומטם זה אדם אטום. אתה יכול לצעוק לו ולבכות לידו וכאילו לא קרה כלום, אין לו רגש. הוא לא רחמן. למה? הוא אטום. ונתמתם בם. הוא לא ביישן כי הוא נאטם. מה גורם לי לבושה? הזקות שלי. אני זך. אז אני חש בכל ניואנס ולא נעים לי מהסיטואציה שאני נכנס, אני מתבייש. אדם אז פנים אין לו שום ניואנס, אין לו כלום, הוא מחוספס, הוא גס. שלום. מה איזה סוס? הוא רואה אנשים כמו סוס, הוא רואה סוס, זה לא בן אדם, סוס. יש אנשים נמסים, הוא מתבייש. רחמן, ביישן, גומר חסד, כן אדוני, בוא אני אעזור לך. יש כאלה? מה אתה צריך? כן, תבוא מחר. את שגע אותי עכשיו. אתה עובד עירייה? אתה עובד שלי. אם אתה עובד עירייה, שלחו אותך לעבוד אצלי. אתה צריך לתת לי שירות. אתה צועק עליי? הנה, סיפר לי. מי יכול בעולם הזה, רבותיי, וצריך ואמור להיות יותר בעל חסד ויותר רחמן ויותר הוגן ויותר רך ויותר עדין ויותר שלב ויותר נאצל מרופא? אני שואל. ואיך רופאים מעיזים לדבר לאנשים? לא עכשיו! צאה! פאה! תגיד לי, מה זה? באתי לפה לווטרינר או לרופא? אתה לא וטרינר אפילו, אתה החיה שבאה לווטרינר. תגיד לי איך אתה מתנהג. סיפרתי לכם, הנה עוד שבוע, בעזרת השם, זה ההזכרה של אמא שמראתי מי עליה השלום. איך רופא דיבר אליי? אני עמום. איך רופאים דיברו אליי שאחותי עם 10 ילדים בבית נפטרה? הייתה עם המחלה, איך דיברו אליי החיות? השבת הזאת היא כבר תמות. אנחנו מנתקים אותה כנראה מהמכשירים, היא כבר לפני קריסת מערכות, והן אוכלות, ככה. אני לא צוחק אתכם, אתם לא מכירים אותי.
אני בן אדם מטורף. אם הייתם מכירים אותי לפני שחזרתי בתשובה, אני בן אדם משוגע, הייתי על כל הראש. אם זה היה לפני, הייתי הופך את כל הבית חולים, שובר לכולם את כל הפרצוף, את העצמות של כולם הייתי שובר. אבל אתם לא מבינים כמה רוק אני בלעתי. אם על עשרה ילדים שחוות לכם פה, הן אוכלות, מדברות בטלפון וצוחקות, הם עונים לנו לאחר יד. כן, כנראה טעות, באמת. תגידו לי, את מפגרת? חברים, מה זה היחס הדבר הזה? תגידו, על כלב אני לא אדבר ככה. אני לא צוחק אתכם, רבותיי, אם אני הייתי וטרינר, מטפל בכלב, אפילו הייתי צריך להגיד לבעלים שלו שהכלב הולך למות, לא הייתי אומר לו את זה. אחותי? אמא של הילדים של האחיינים שלי? הבנים שלי, אמא שלי, שאמא שלי באותו זמן הייתה חיה? תגיד, את מפגרת? מה זה הדיבור הזה? רבותיי, זה פשוט לא יאמן, יחסי אנוש, בושה וכלימה. אנשים מחוספסים, לוקחים עליהם משרה שאמורה להיות הכי עדינה והכי רכה ולהגיד את הדברים בשיא השקט, בואי נראה איך ניגשים לבני אדם.